היום נדבר על למה כל כך חשוב לתכנן את המשכנתה ואת רכישת הבית שלנו. אז ככה, כשאנחנו באים לקנות בית, אני ממליצה, קודם כל לעשות תכנון כלכלי. לא ללכת קודם כל לראות בתים. בואי נראה באמת כמה אנחנו יכולים להוציא על הרכישה. כמה כסף יש לנו וכמה משכנתה אנחנו יכולים לקחת. זה נשמע פשוט, אבל בדרך כלל לא עושים את זה ככה. קודם הולכים לראות בתים ואחר כך חושבים אם אנחנו נוכל לקנות את הבית הזה או לא. אז אני מציעה שנעשה את התהליך הפוך. השלב הראשון הוא לבדוק מה גובה ההון עצמי שעומד לרשותי. מה זה אומר? יש לנו קצת חסכונות, איזה קרן השתלמות, איזה כסף שקיבלנו מההורים אולי. חסכונות, כסף, צריך לבדוק כמה בדיוק יש לנו בצד. את הכסף הזה אנחנו רושמים, עשינו וי. אחר כך צריך לבדוק, בהתאם לתקציב המשפחתי שלנו, כמה כסף נוכל להחזיר כל חודש על משכנתה. איך אנחנו יכולים לדעת את זה בכלל? אז זה הזמן הנכון לעשות בדיקה של התקציב המשפחתי. איפה אנחנו עומדים? כמה כסף אנחנו מוציאים על כל דבר? אם היום אנחנו משלמים שכירות, או אם אנחנו משלמים משכנתה כי כבר יש לנו נכס, אנחנו יודעים כמה כסף אנחנו משקיעים בסעיף של הדיור. האם נוח לנו איתו? זה בסדר לנו? אנחנו עומדים בהחזר החודשי של השכר דירה או של המשכנתה, בסדר? לא לוחץ? אם הוא בסדר, אז זה סימן שזה משהו שאנחנו יכולים להחזיר כל חודש על משכנתה. אם יש לנו עודף כל חודש, אז כנראה שאנחנו יכולים להחזיר קצת יותר. אם לחוץ לנו כל חודש ויש לנו מינוס וקשה לנו לעמוד בזה, אז כנראה שאנחנו יכולים בעצם להחזיר קצת פחות. אז עם שני הנתונים האלה אנחנו יכולים להתחיל לארגן את התמונה של איזה בית אנחנו יכולים לקנות. מבחינת הבנק, החזר חודשי של משכנתה, הבנק יעדיף לתת עד 35% מהכנסות נטו של המשפחה. זאת אומרת, הכנסות, אם זה בני זוג, הכנסות של שני בני הזוג, פחות החזר חודשי על הלוואות אם יש, אלה הכנסות הנטו של המשפחה, משם גוזרים 35%, הבנק יעדיף להיות עד 35%, מותר להגיע עד 40%, הבנק יעדיף שנהיה עד 35%. מה אני ממליצה? אני ממליצה שהחזר חודשי על המשכנתה יהיה מה שנוח למשפחה. לפעמים זה באמת 35% ולפעמים זה פחות. כי לא כל משפחה יכולה להוציא 35% מההכנסות שלה על סעיף של משכנתה או שכר דירה. לכן הבדיקה צריכה להיות שלכם, בדיקה ממש רצינית של התקציב, לפני שהולכים לראות דירה. אז אני ממליצה שעכשיו תלכו ותבדקו כמה באמת אתם יכולים להחזיר על המשכנתה, כדי שאחר כך נוכל לבדוק איזה בית אפשר לקנות. צמיחה כלכלית מתחילה מתכנון.